היי כיתה, במסגרת חלוקת הנושאים עליהם נדרשתם להכין עבודה בחינוך, אני בוחרת את גל מרום וטל חסון. בואו ניפגש בספרייה עוד כמה דקות. ביי. מגדר הוא מונח סוציולוגי המתייחס להבדלים החברתיים בין בנים ובנות שהן תלויות חברה ותרבות. מגדר בעצם מדבר על ההבדלים בין בנים ובנות, תפקידי הבנים ותפקידי הבנות. היא רצתה שהוא ייגע בה? כן, מה? היא התלבשה צמוד, היא רקדה סקסי, היא רצתה שהוא ייגע בה. אז כל מי שמתלבשת צמוד ורוקדת סקסי ישר רוצה שיגעו בה? אתה יודע כמה סיפורים אני שמעתי מבנות שהם עשו כל מיני דברים רק כי הם רצו למצוא חן או שלא היה להם נעים, כי הם הרגישו שהן חייבות. לכן אנחנו חייבים להדגיש את העובדה שאף אחד לא נוגע באף אחת, ולהפך בלי הסכמה של הצד השני. בדיוק. וגם מישהו ומים נתנשק, האם זה משהו שתזכרי תמיד, או תשכחי כשיתרחקו שפתינו, לחשוב על זה פתאום נראה כל כך מפחיד.